אז אני שואל, איך אפשר לגשר בין רצון של בין רצון לרצון, איך אפשר לגשר את הדברים האלה? כי בדרך כלל קשה לנו כבני אדם לגשר ברצון. לנו? גם כבני אדם. לי. קשה לנו. קשה לי ברצון שלי לגשר עם רצון של הזולת שלי במקביל. אוקיי. אז נוצרים שם חילוקי דעות שמובילים לסוג של ויכוח, לסוג של נתק, לכל מיני תופעות והשלכות למיניהם. איך אפשר לגשר בין... בוא ניתן דוגמה, לדוגמה. אני אתן את הדוגמה, בשפה שלי. אוקיי. אז לדוגמה, מה שהוא סיפר קודם, בחורה לצורך העניין רצתה לפגוש אותו, והוא לא הסתדר לו. אז נוצרה מאומה רבתי, ואז לפי מה שאני מבין, הסטטוס קוו, לעולם לא ניפגש יותר. לעולם. כן. אם אתה לא רוצה לפגוש אותי עכשיו, אני לא רוצה לפגוש אותך. זה לא עובד. עכשיו השאלה היא, האם זה אפשרי או מחויב? האם... יש עובדות ויש פירוש. זאת אומרת, עובדתית, היא רצתה לפגוש אותך, ואתה לא הסתדר לך לפגוש אותה. שים לב, זה לא שלא רצית לפגוש אותה, זה שרצית לפגוש אותה, אבל לא הסתדר לך באותו רגע. המניעים היו אחרת. כן. המניע היה אחרת שלי. לא מניע, לא המניע, האילוצים. האילוצים היו אחרים שלי. האילוצים היו אחרים. היא רצתה לפגוש אותך באותו זמן, אתה לא הסתדר לך, והיא לקחה את זה באופן אישי, ובסופו של דבר היא אמרה לך, אל תדבר איתי יותר, משהו כזה. נכון? כן. דפה. גם יותר למידה גם אמרו לי את התוקטן וטיפש. כן, רומניה, נחלכו. לא, אני אפשר להגיד בשעה כזאת, בסדר. טוב, תלוי בשעה. אוקיי, תסתכל. יכול להיות שמרו, ואתה רק לא זוכר בגלל השעה. יכול להיות, אני חושב. עכשיו תסתכל, תראה. יש עובדות ויש פירוש. הצרות מתחילות כשאתה מתחיל לערבב את העובדות עם הפירושים. גם היא מערבבת את העובדות עם הפירושים. מה העובדות? עובדתית, היא רצתה לפגוש אותך בשעה X. איזה שעה? X. אחד בלילה. לא משנה, אחד בלילה. אחד בלילה? התקשרה באחד בלילה, רוצה לצאת לבלות. אוקיי, הבנתי. והוא צריך לקום בשש בבוקר לעבודה. אמת. למרות שגם הצד השני קם בשש בבוקר. לא מעניין לצד השני. לא, אולי זה כן מעניין. זה כן מעניין, כי אומרת, אבל גם אני צריכה לקום לעבודה בבוקר. זה אתה מבטר. מאוד פשוט, כי אתה צריך לנסוע הלוך ולשוב לקחת אותה. לא, אני אגיד לך מאוד פשוט. מאוד דבר, אתה גם לא יודע במה היא עובדת, היא יכולה לישון בעבודה, אתה לא יכול לישון בעבודה. גם לי חריק לי לקום בשש בעבודה. חומי זה מה זה קשור בכלל, גם מה זה קשור, מה זה קשור, אתה עייף, היא לא עייפה, מה זה קשור? מה זה קשור למה, אתם אותו גוף, ואולי היא ישנה בצהריים, אתה לא ישנה בצהריים. ואולי היא עובדת, היא צריכה לקום בשש, אבל היא מסיימת לעבוד ב-12 בצהריים, אתה צריך להמשיך אחר כך עד הלילה. זה לא בהכרח אותו דבר. עכשיו, זאת אומרת שהיא אמרה לך, גם אני צריכה לקום בבוקר בשש בעבודה? לא. משהו כזה? היום התברר לי שהיא הודיעה לי שגם היא יכלה לקום בשש בבוקר, לאחר שעמד בתזימה. אוקיי. זה חשבה, ואמרה גם אני צריכה. אתה לא רוצה אותה מספיק. עכשיו תראה, תסתכל. בוא ננתח את המצב. יש שתי ישויות. מה זה ישויות? שני דברים שקיימים. אחד זה אתה, השני זה היא. בוא נסתכל על זה בצורה מופשטת. יש שתי ישויות, ולשתי ישויות האלה יש רצונות מסוימים. עכשיו, הרצונות האלה יש רצון בסיסי, ורצון חיצוני, ורצון עוד רצון. יש כאילו רמות של רצונות. הרצון הכי בסיסי שלך, שאתה רוצה להרגיש טוב. זה הרצון הכי בסיסי שלך. הרצון הכי בסיסי שלה, זה שהיא רוצה להרגיש טוב. עד כאן זה הגיוני? הכי בסיסי. מה היא רוצה? להרגיש טוב. מה אתה רוצה? להרגיש טוב. יפה, עכשיו. עכשיו, למה אתה רוצה אותה, באופן כללי? כי אתה חושב שהיא תגרום לך להרגיש טוב. ולמה היא רוצה אותך? כי היא חושבת שאתה תגרום לה להרגיש טוב. עד כאן זה הבסיס. עכשיו, כשהיא מתקשרת אליך באחד, ב-12 בלילה, ואומרת לך, בוא נקבע באחד, נגיד, מה היא רוצה בעצם? עכשיו תסתכל, היא רוצה לצאת איתך באחד. Okay. באמת יפה. אבל זה הרצון החיצוני שלה, זה לא הרצון הפנימי. ברצון החיצוני, היא רוצה לצאת איתך באחד. ברצון הפנימי היא רוצה להרגיש איתך טוב, ברצון העוד יותר פנימי היא רוצה להרגיש טוב עם עצמה. אתה מבין את זה? כשהיא מתקשרת אליך, אני רוצה לפגוש אותך, אתה אומר, מה היא רוצה? אז
מה, היא רוצה לפגוש אותי באחד? לא, אני אסביר לך איך זה עובד. במוח שלה, קודם כל, היא רוצה... מה הולך שם בתת מודע שלה? היא רוצה להרגיש טוב עם עצמה. אז היא משליפה. ואז היא רוצה שאתה תגרום לה להרגיש טוב. בוא נדע, היא רוצה לאהוב את עצמה. והיא רוצה שאתה תגרום לה לאהוב את עצמה. והיא רוצה שאתה תגרום לה לאהוב את עצמה, באמצעות זה שאתה תקפוץ אליה באחד בלילה ותצא ותבלה איתה. יפה. ברגע שאתה אומר לה, עכשיו, מה קורה אצלך? אותו דבר. אתה רוצה להרגיש טוב, אתה רוצה להרגיש טוב איתה, אבל מה שקורה אצלך, שאתה יודע שאם אתה תצא איתה באחד בלילה, נדפוק לך משהו אחר. עכשיו, לא שאתה לא רוצה להיות איתה באחד בלילה, אלא שיש לך אילוצים אחרים, שהם יותר מחויבים מאשר המחויבות. זאת אומרת, יש, אני אותה רוצה להיות איתה, אבל, יש, אבל זה רק אפשרי. אבל לקום בשש בבוקר ולא יודע מה, זה מחויב. אני לא הייתי אומר אילוצים, אתם אומר העדפות הבאות. לא, העדפה זה כבר שם. לא משנה, לא משנה, לא משנה. אני הבנתי אותך, אתה אומר אילוץ זה מחויב. בסדר, באופן הבנתי, אילוצים, בוא נשאיר אילוצים. אוקיי. עכשיו תראה, עכשיו מה קורה אצל הבחורה? עכשיו תראה, הבחורה היא לא מטומטמת לגמרי. איך אני יודע שהיא לא מטומטמת לגמרי? כי אני מניח... שאם אתה לא מטומטם לגמרי, ואתה יצאת איתה, אז גם היא לא מטומטמת לגמרי. כי אני לא חושב שאתה כל כך חכם, תצא עם אחת כל כך מטומטמת. אז אני קולט שהיא חכמה לפי שאתה יצאת איתה. עכשיו אני אסתכל, תראה, תראה. היא לא מטומטמת לגמרי. אנשים יש להם שכל בראש, אוקיי? גם היא... הגמר רק ההפעלה שלהם. לא, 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 לא. לא ההפעלה שלהם, איך שאתה מפעיל אותם. כן, ככה אחריות, אני אסביר לך. מה שקרה זה שהיא חוותה ממך, היא, אני כבר אגיד לך מה קרה, היא חוותה ממך סוג של זלזול. עכשיו בוא תנסה להבין את הסיפור, בוא תנסה להבין טוב טוב, תנסה להבין טוב טוב. הבחורה היא, לפני שהיא בחורה, מה היא? בן אדם. קודם כל היא בן אדם, אחר כך היא בחורה. Okay. עכשיו, הבחורה קודם כל רוצה להרגיש טוב. עכשיו, אחרי שהיא רוצה להרגיש טוב, היא רוצה לאהוב את עצמה בגלל הקשר שלה איתך. עכשיו, מה יותר חשוב לה? להרגיש טוב או לאהוב את עצמה בגלל הקשר איתך? יותר חשוב לה יותר חשוב לה לאהוב את עצמה. עד כאן הבנו. זאת אומרת, קודם כל חשוב לה לאהוב את עצמה, אחר כך חשוב לה שאתה תגרום לה לאהוב את עצמה. אוקיי? יפה, עכשיו. שהיא מתקשרת אליך, שהיא מתקשרת אליך ב-12 בלילה ואומרת לך, בוא ניפגש, כמו נגיד זאת, אוקיי? תרכז, תרכז איתי. רציתי את השלום, אה, מסודר, סלם. נגיד שהיא מתקשרת אליך בלילה ואומרת לך, בוא ניפגש. עכשיו, מה היא רוצה יותר? היא רוצה יותר לפגוש אותך באחד בלילה, או שהיא רוצה שתגרום אליו להרגיש טוב עם עצמה, או שהיא תרגיש טוב עם עצמה? אתה חייב להבין את זה עוד פעם, להסביר לך עוד פעם. רגע, אני רוצה להמחיש לך. בחורה מתקשרת, איך קוראים לזה? מה זה? עכשיו אנחנו הופכים את זה לטלפון. בחורה מתקשרת, אחד בלילה, רוצה להתקשר איתך, לפגוש אותך. עכשיו תרכז טוב טוב. מה היא רוצה? מה היא אומרת שהיא רוצה? להתפגש. להתפגש. עכשיו, מה בתוך תוכה היא רוצה? שאתה תגרום, שהיא תרגיש טוב עם עצמה בגלל שהיא תראה אותך. ומה עוד יותר עמוק היא רוצה? להרגיש טוב עם עצמה. זאת אומרת, היא קודם כל רוצה להרגיש טוב, אחר כך היא משתמשת בך כדי להרגיש טוב עם עצמה, והיא משתמשת בפגישה איתך באחד בלילה, כדי לגרום לעצמה להרגיש טוב איתך, כדי שהיא תרגיש טוב עם עצמה. עכשיו, מה יש לנו פה שלוש? יש, היא רוצה להרגיש טוב, יש, היא רוצה להרגיש טוב באמצעות הקשר איתך, ויש, היא רוצה לפגוש אותך. תסביר את זה קודם כל. זה כאילו שלוש רמות כאלה של עומק של הרצון. זה מה שאמרת, הרמת טלפון לפגוש אותי מביא את, את הסוג של להרגיש טוב אצלה במניע של הרמת טלפון לפגוש אותי. כי מה היא רוצה להשיג בזה? להרגיש טוב עם עצמה. להרגיש טוב, אבל מה, זה מה זה קשור אליך? אני זה שדרכו יכולה להגיע למצב הזה להרגיש טוב עם עצמה. בדיוק, זאת אומרת, איך זה עובד? אבל אנחנו פה בשביל... רגע, תמתין, אנחנו קודם כל מנתחים מה עבר לה בראש. חכה, אנחנו עובדים מסודר. קודם כל תבין מה עבר לה בראש, אחר כך תבין מה עושים עם זה הלאה. זאת אומרת שהיא רוצה להרגיש טוב עם עצמה,
באמצעותך, באמצעות זה שהיא מתכננת לפגוש אותך באחד בלילה. והיא מתכננת אחר כך לשבת איתך במסעדה, לא יודע מה לעשות. אוקיי, עכשיו תתרכז טוב טוב. עכשיו, מה היא רוצה יותר? אם עכשיו אני אומר לה שתי אפשרויות, מה את רוצה? שהוא יגרום לך להרגיש טוב עם עצמך, או שתפגשי אותו באחד בלילה, מה היא רוצה יותר? תסתכל עוד פעם. מה היא רצתה? היא אמרה לך שלום, אני רוצה לפגוש אותך. אני רוצה שניפגש. מה היא אמרה שהיא רוצה? לפגוש אותך. כן, לפגוש אותי. עכשיו, מה היא רוצה באמת? שתגרום לה להרגיש טוב עם עצמה. עכשיו, מה היא רוצה יותר? עכשיו, תקשיב, עכשיו, שהיא מתקשרת, לא נעים לה להגיד, תראה, אני מרגישה רע עם עצמי, תעשה טובה, תגרום לי להרגיש טוב, אוקיי? לא נעים. אז היא כאילו אומרת, תראה, אתה יודע, בוא נלך לבלות, תבין? כי לא נעים לה להגיד, תראה, אני מדוכאת, אמא שלי, סבתא שלי, הצבנו אותי, ורע לי, ואני צריכה מישהו שאוהב אותי, לא נעים לה. אז היא כאילו, מה, אז תגיד לך לפסיכולוג, מה את רוצה ממני? אז היא כאילו אומרת לך, תראה, אני בוא נצא לבלות, יהיה לנו טוב, מה יהיה לך טוב? תגיד לי שרע לך, מה את... תגיד לי שאת צריכה מישהו שילטף אותך. מה, אתה לא מבין את זה? לא, אני מבין את זה, אבל אני מעמיק יותר לזה. רגע, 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 עכשיו זאת אומרת שכשהיא מתקשרת אליך ואומרת לך שהיא רוצה לפגוש אותך, היא בעצם... יש לה מניע לפגוש אותך. יפה, מה המניע הבסיסי שהיא רוצה? מזה שהיא תפגוש אותך. יפה, שאתה משנה בדיוק. עכשיו אני שואל שאלה. תלך איתי במסלול שלי. אני רוצה לבנות לך מהלך. אתה יודע, אנחנו בונים מהלכים, בסוף תראה את זה נופל את הבניין. אוקיי, אנחנו מסתרים את החומרי לנפץ על יד הבניין, פאק, נפל בניין, זהו. נרס לתוכו, לא פח לבניין. כן, זה יפה, אתה נגיד לוקח, בהבנה, אתה נגיד לוקח בניין ענק, תמיד איך אפשר להפיל אותו? יש איזה כמה נקודות בבניין, אתה שם שם חומר מסוים, נותן מכה אחת, כל הבניין נופל. זה חוכמה, זה לא, גם להפיל בניין יצא לדע. כן, כן, כן. אחרת שהבינן לא ייפול עליך, כל הסיפורים שלא ייפול על עצמו, שגם לא ייפול אחרי צריך להרוס אותו עוד פעם. אתה יודע מה זה הסיפור, שבא פה לי הבינן על הראש? לא, כי לא ידעת, היית צריך לשים שכפץ או כסדה. הייתי בקם. טוב, עכשיו תסתכל, עכשיו תראה, תקשיב, עכשיו תראה. מה אתה חושב שהיא רוצתה יותר? לפגוש אותך בלילה, או שתגרום לה להרגיש טוב עם עצמה? מה אתה חושב שהיא רצתה יותר? אני חושב שהיא רצה להרגיש טוב עם עצמה. יפה, עכשיו תלמד טוב טוב. מה הסיבה המקורית? זה צורה, אם אתה מדבר על הצורה הזאת, אז כל מי שאין לי טלפון, יש לו מניעה. מה, לא ידעת? אז מה, אתה כל היום תבוא ונתח למה אתה התקשרת אליי, ולמה הוא התקשר אליי? אני לא מנתח כלום, אתה... איך אתה אמור לחיות בצורה הזאת? לא ידעתי. רגע, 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 מה אתה לחוץ? תגיד לי. אני לחוץ כי אתה... אל תנתח כלום, אל תנתח כלום. אל תנתח כלום. אתה שאלת שאלה ספציפית, איך אתה יכולת לגשר איתה את המאומה, נכון? אני נותן לך את התשובה. אז אני מסביר לך, כדי לדעת, אתה צריך להבין מה עובר לבתת מודע שלה. עכשיו אני מסביר לך. עכשיו אני מסביר, עכשיו תראה. למה היא בכלל שמחה לפגוש אותך? כי אתה... כי זה שאתה איתה זה גורם לה להרגיש טוב עם עצמה. עכשיו, הבחורה קיללה אותך, אמרה לך, אני לא רוצה לראות אותך, נכון? יפה. למה שבחורה תגיד לך כזה דבר? כי מה גרמת לה להרגיש עם עצמה? לא הספקת את הרצון שלה. הרגישה, כאילו סיפקה את המניע של... למה בחורה קיללה אותך? תקשיב. שלשום היא ברכה אותך, נכון? אז למה אתמול היא קיללה אותך? כי לא סיפקתי את ה... לא, לא בגלל זה. אז מה אם לא סיפקת את הרצון שלה? לא. אז מה? זה עזב אותה. אז זה השפיל אותה. זה הרגיש לה לא טוב. יפה, רגע, רגע, רגע. זאת אומרת, הסיבה שהיא התעצבנה ואמרה לך, אני לא רוצה לדבר איתך, לדבר איתי, בלה בלה בלה. למרות, שאם היא לא הייתה רוצה לדבר איתך, כי אתה מנתקת, היא לא הייתה צריכה לדעת לדבר איתי. כי מי שמרת לך לדבר איתי, זה מה שהיא רוצה שתדבר איתה. לא, זה נעשה באותו רגע, זה לא היה בטלפון, זה היה נכון למעשה. לא משנה, עצם שהיא הוסיפה יותר מן המילים, זה דבר שעוד חשוב למה אתה חושב. היום הדבר הפך להיות תקשורת. תסתכל, אני אומר כזה דבר. מה שקרה אצלה בראש, זה שהיא נפגעה ממך ברמה האישית. כי היא ציפתה ממני למשהו. אז מה? זה ברור שהיא ציפתה ממך למשהו, היא ציפתה. לא מומשה. לא, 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 אתה לא מרוכז, אתה לא מרוכז. אתה מתכוון לומר, שהיא ציפתה שתפגוש אותה באחד בלילה, אבל אתה לא רצית, ובגלל זה היא עשתה את המאומה. נכון. וזה לא נכון. לא נכון. לא נכון. אבל אתה פורט את זה למיניים. אז אני מסביר לך למה.
הטריגר, מה שקרה בסוף, הסימפטומה שנקרא שאתה, היא אמרה לך, בוא ניפגש בכלל מלא, ואתה לא רצית. לא משנה למה בכלל, אוקיי? זה מה שקרה, אבל מה באמת קרה מאחורי הקלעים? מה היה מאחורי הקלעים? מאחורי הקלעים, מה שקרה בראש שלה, אני לא מנתח את הראש שלך, עכשיו מנתח את הראש שלה. מה שקרה בראש שלה, שהיא רצתה אותך, כי אתה נתת לה להרגיש שהיא מלכה, שהיא אלוהים, שהיא משהו מסוים, ופתאום, אתמול, או מתי שזה קרה, היא חוותה שאתה כאילו מתייחס אליה כאילו היא לא שווה. עכשיו, מה שהפריע לה, זה לא זה שאתה אומר לה, תראי, אני לא יכול לפגוש אותך באחד בלילה.